אוקיי, okay, שלום לכולם, ברוכים הבאים להתבוננות. הנושא שלנו היום הוא ללמוד לפתוח דף חדש לעצמי, ללמוד לפתוח דף חדש לעצמי בתודעה שלי. מה הכוונה? למה זה כל כך חשוב? בשפת החסידות זה נקרא ללמוד להפוך להיות מציאות חדשה. למה זה כל כך חשוב בכל זמן בשנה וביתר שאת בימים שבין... אחרי יום הכיפורים, אחרי ראש השנה ויום הכיפורים, למה דווקא עכשיו כל כך חשוב ללמוד לפתוח לעצמי דף חדש, ללמוד להפך למציאות חדשה, ומה זה אומר בכלל, והחשוב ביותר זה איך אני עושה את זה. אולי נתחיל מהבעיה, למה חשוב לפתוח דף חדש, ולמה חשוב לפתוח דף חדש דווקא עכשיו, אחרי יום הכיפורים? הבעיה היא, אם רגע נתרכז בבעיה, שהרבה פעמים אנחנו חשים שאנחנו תקועים במקום שלנו. למה אנחנו תקועים במקום שלנו? בגלל זיכרונות עבר. מעבר הרחוק או מעבר הקרוב, הרבה פעמים בשפה הרווחת זה נקרא טראומות שעוזקות אותנו ומגבילות אותנו וגורמות לי לחוש שאני לא יכול לפרוץ, למשל במערכת היחסים, לפעמים זיכרון עבר של משהו שקרנו במשותף לי ולבת הזוג שלי או שנוגע לבת הזוג שלי בקשר לעבר, עוזק אותי. תופס אותי בעוצמה, ואני כל הזמן חושב על זה וחוזר על זה, וזה מפריע לי להתחדש בזוגיות, לראות אותה באופן אחר, להתקשר באופן אחר, לכוות את הקשר באופן אחר. לפעמים זיכרונות עבר שקשורים לילדות שלי, עוזקים אותי, מגבילים אותי, ככה אני רואה את עצמי. אני... לפעמים דברים שפספסתי, הזדמנויות שפספסתי, אירועים מסוימים שלא ניצלתי ואמרתי לעצמי, אך, אם רק הייתי מנצל את ההזדמנות הזאת, כל מסלול חיי היה שונה. זמן שפספסתי ועוזק אותי. למה לא סיימתי את התואר עד גיל 30? למה לא הלכתי במסלול הזה? למה כולם כן? איך אני מאחורי כולם? זה מאוד סובייקטיבי והרבה פעמים זה עוזק אותי בנפש, משאיר אותי תקוע במקום. ולא מאפשר לי עכשיו, בגיל 60, או בגיל 50, או בגיל 40, או בגיל 30, לפתוח דף חדש, ולהתחיל מחדש, ולמצוא הזדמנויות חדשות. הרבה פעמים המחשבות משאירות אותי, באותו מקום כל הזמן חוזרות אליי אותן מחשבות, ולא נותנות לי להתחדש, ולא נותנות לי לחוות את החיים, ולהיות יצירתי בהם, ולהרגיש מחדש דברים מסוימים, כי הכל מחזיר לי מה שהיה פעם, ואני לא יכול... לחוות את החיים מחדש, אני אגיד את זה בעדינות למשל. ראיתי לא מעט, כמו כולכם אני מניח, סרטונים שקשורים ל-7 לעשירי. ואחד הדברים שבלטו מאוד בסרטונים, אני לא יודע אם בגלל העריכה, בגלל שאנשים אמרו, זה אנחנו חיים עדיין את ה-7 לעשירי. כאילו שנה חלפה והזמן עצר מלכת. כאילו אני לא יכול להתקדם. אני תקוע שם. עכשיו, בטח שאפשר להבין. בטח שאפשר להבין, צריך להכיל. בטח שאפשר להבין את הקושי, את הטראומה של מי שעבר, על אחת כמה וכמה מי שאיבד אדם קרוב אליו. יחד עם זאת, זו לא דרך הריפוי. דרך הריפוי, אני חייב להיות מסוגל להתקדם הלאה. ליצור לעצמי מציאות חדשה. למה? כדי לחיות את המציאות עכשיו. את ההזדמנויות, את מי שצריך אותי עכשיו, הילדים, המשפחה, הקרובים אליי, כדי עכשיו לגלות את הכוחות שלי. אין ברירה. אני חייב להפך למציאות חדשה שמתרעננת ומאמינה בעצמי, בעולם, בהזדמנויות שלי. אני לא יכול לתת לדברים מהעבר לעזוק אותי. אני לא יכול להיות תקוע בעבר, לא בתודעה שלי, לא אם זה דברים קטנים או דברים גדולים. ולכן, אחת הדרכים החשובות כדי להפך למציאות חדשה זה להיות מסוגל להגיד, אוקיי, השביעי לעשירי. יש, שמיני לעשירי של שנה לאחר מכן. נכון, זה לא על חשבון שכחה. וזה, זאת אומרת... להפך למציאות חדשה זה לא שאני שוכח את כל העבר, זה לא שאני לא כואב, בוודאי שאני כואב, בוודאי שקשה לי, בוודאי ש... <laughs> ש... זה, זה ילך איתי, אבל אני אומר לעצמי, מעתה נפתח דף חדש, יש הזדמנויות חדשות, יש לי תפקיד חדש, אני עכשיו לה... צריך להביא כוחות חדשים לתוך המציאות, אני לא שוכח את מה שהיה, אני לא מוחק את זה, אני לא נותן לזה לנהל אותי, אני, אני רוצה... לחיות שוב את החיים. אני לא רוצה להיות אזוק בעבר שהעבר הוא זה ששולט בי. גם בזוגיות אמרנו, אנחנו יכולים להיות תקועים. אני תקוע במה שקרה. אי אפשר להתקדם ככה, גם בעסקים. אני תקוע בהזדמנויות שפספסתי, או בעובדים שבגדו בי, או במרמור שהיה לי, או בדברים שלא הצליחו לי. <laughs> ההזדמנויות נפתחות מחדש בכל רגע ורגע. אם אתה תקוע בעבר, אתה לא רואה את ההזדמנויות החדשות? אתה לא רואה מה שאפשר לעשות? אני יכול לפעמים להיות תקוע בילדים באופן שבו אני רואה את הילדים שלי, במקום לפתוח דף חדש בראיית הילדים שלי. מה זה אומר? לפעמים, ניקח את זה מהצד, איזה כיף זה לראות ילד שאומר, כל הזמן הייתי הילד הזה שלא האמינו בו, הילד הזה שתקוע במקום, ופתאום בגיל 24 לקח את עצמו בידיים והשתנה, ופרץ גבולות, והגיע להישגים נפלאים. ולפעמים אנחנו ההורים, אלה שהגבילו את הילד, אלה שלא ראו את הפוטנציאל שלו, אלה שלא הזמינו אותו להתחדש. למה? כי היינו אזוקים באופן שבו ראינו אותו, היה הוא תמיד ככה. העברתי שבוע שעבר שיעור, ואחד הנושאים שעסקנו בו זה לא רק... נכון שיש עניין כזה שמדברים עליו בהרחבה, שילד צריך חירה כלפי ההורים, וזה שיראה כלפי הילד. חירה כלפי הילד זה שאני רואה את הילד, את הקושי שלו, את ההתמודדויות שלו, את איפה שהוא עומד, את היכולות שלו, את המעלות שלו, זה אחד הדברים החשובים ביותר, שאני רואה את המעלות שלו, ורואה אותו לא דרך הפרספקטיבה של הפריזמה של איך שאני רוצה שהוא יהיה, אלא רואה אותו, ורואה מה מיוחד לו, ומה עם הנטיות לב שלו, ומה עם הכישורים שלו, ואיפה היכולות שלו, ונותן לו להתמודד עם המציאות, זה חלק מנקודת הביטחון, ונותן לו לגלות את הכוחות המיוחדים שלו. ולכן, לרצות להיות מציאות חדשה, זה עניין מאוד חשוב, כי אתה אומר, מה שהיה, היה. מה שאזל אזל, עכשיו נפתח לי דף חדש. לחיות, להצליח, לגלות כוחות. זה פחות או יותר מה שאומר הקדוש ברוך הוא אחרי יום הכיפורים. הוא אומר, טוב, הסכמתי, מתחיל עם שנה חדשה. קח את היד שלי, לך, רוץ קדימה, יאללה, חידשתי לך את השינה, חידשתי לך את הכוחות, חידשתי לך את ההזדמנויות. ואם אני לא רוא... מתחדש בנפש שלי, אם אני לא רואה את עצמי כמציאות חדשה, אם אני לא פותח לעצמי דף חדש, אני לא יודע מה לעשות עם ההזדמנויות שפתחו לי. לא יודע מה לעשות עם השפע הזה, כי אני אזוק בשנה הקודמת, אני אזוק בנפילות שלי, בחטאים שלי, שלי חטא מלשון חיסרון, אני עסוק בחסרונות בחס... שלי, <laughs> אני לא רואה את ההזדמנויות החדשות. ולכן, אחרי יום הכיפורים, העניין המרכזי זה מה? זה לצאת לדרך חדשה ולהאמין שאנחנו יכולים לפתוח דף חדש בכל התחומים, אמרנו בזוגיות, בעסקים, בחינוך הילדים, בעבודה שלי, בכל דבר. ואומר הרמב״ם, אומר את זה מאוד יפה, אומר בהלכות תשובה, כשאדם צריך להיות מסוגל להגיד לעצמו, כך אומר בהלכות תשובה ב' ג' ב', ב' ד' אני אחר ואיני אותו איש. זהו, הצלחתי לפתוח דף חדש, אני אחר ואיני אותו איש. איזה נפלא זה. ומציאות חדשה אומרת שאני לא נשלט על ידי העבר, ואני לא נשלט על ידי טעויות שלי בעבר, ואני לא נשלט על ידי פספוסים שפספסתי, או הזדמנויות שלא ניצלתי, או זמן שבזבזתי, ואני לא נשלט על ידי מה שהייתי יכול להיות, כי עכשיו אני יכול להיות משהו חדש. וזה הרעיון של לפתוח לעצמי דף חדש, ולהפך למציאות חדשה, ולכן זה כל כך חשוב, בייחוד אחרי יום הכיפורים. איך עושים את זה? בואו ניקח לנו שלוש התבוננויות, שלוש עצות שיעזרו לנו לפתוח דף חדש. לפני כן אני רוצה להזמין אתכם גם להצטרף לערוץ, אם עדיין לא הצטרפתם כדי גם שתקבלו עדכונים לגבי הסרטונים הבאים שעולים, מאוד חשוב, ספוטיפיי, יוטיוב, אתם מוזמנים להצטרף לערוץ, סאבסקרייב, וגם כדי שהלוגריתם יניע את הסרטונים יותר למי שצריך ורוצה לשמוע. ונקודה שנייה, אנחנו מתחילים מיד אחרי החג, סדנה שנקראת להצליח בזוגיות, עשרה מפגשים שנתרגל בהם כלים וכללים להצלחה בזוגיות. הסדנה היא בימי ראשון, בת שעה, מוקלטת כמובן, כל הפרטים באתר התבנות, לאחרי זה יש לנו לימוד מעמיק למעמיקים, אנחנו לומדים באופן רציף במי שרוצה להעמיק במושגי תורת הנפש ביהדות, מתוך ספרות הקבלה והחסידות, זה נקרא חברותה, כל הפרטים באתר התבוננות עם כל הסדנאות וכל מה שיש כלול בתוך מנוי התבוננות וחוץ מזה מוזמנים להצטרף לקבוצות הוואטסאפ כדי לקבל עדכונים לגבי סרטונים חדשים שעולים. אוקיי, okay. <coughs> בואו נתחיל. איך אני בונה לעצמי, איך אני הופך, בונה לעצמי דף חדש, איך אני פותח, פותח דף חדש והופך את עצמי למציאות חדשה. תנאי ראשון, תנאי ראשון הוא לדעת שאני רצוי, שכיפרתי. שאני יכול, שנפתח לי דף חדש. בכל עת כתוב, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב ינחה, כי כבר רצה האלוקים את מעשיך. ובמדרש משתמשים בפסוק הזה, כדי להסביר את האופן שבו יוצאים מיום הכיפורים. תצא מיום הכיפורים בתודעה של אתה רצוי, שיש לך כוחות. זה מובא גם בשולחן ערוך של אדמור הזקן. צאת יום הכיפורים, יוצאת בת קול ומחרזת. לך אכול בשמחה. האכילה מבטאת את הירידה לתוך העולם הזה, את הגשמיות. לחמך זה את העשייה שלך, תהיה מרוצה מהעשייה שלך, תהיה מרוצה מההזדמנויות החדשות שנפתחות לך. יין יכול לקחת אותנו לכיוון שלילי, מרי נפש שותים יין, ויין יכול לפתוח לנו הזדמנויות, לגלות סודות, לגלות פנימיות, ואני בוחר איך להשתמש ביין. וכשאני שותה בשמחה, בלב טוב, זה מגלה ביותר, זה פותח אותי כלפי העולם. זה אומר לי, אה... אתה יודע, אנשים לפעמים <אנשים> מחפשים הזדמנויות עסקיות והם כל כך סגורים בעצמם, או הזדמנויות בלימודים, בהבנת תכנים, או בכל תחום, כל כך סגורים, כי הם כל כך המציאות הקודמת, שהם לא רואים את האפשרויות החדשות, והתמונה כאילו כאה עבורם. וכשאני בלב טוב ובשמחה, הרי זה המבחן הגדול ביותר להתחדשות, זה המבחן הגדול ביותר לזה שאני פותח דף חדש, שאני לוקח את, ה את, את התובנות ואני שמח בהם עכשיו. כשמישהו שמח, הוא יכול להתחדש, הוא יכול לפתוח לעצמו דף חדש. וכל עת רבא מביא שלוש דוגמאות, שלוש מקומות. שלושה מקומות שבהם בעצם משתמשים בלך אכול בשמחה, לחמך, ושתה בלב טוב, כי כבר רצה אלוקים את מעשיך. וכל אחד מהמקומות הללו, הוא בעצם גורם לנו להבין את עצמנו אחרת. מקום אחד שדיברנו עליו, או היבט אחד, זה אחרי יום הכיפורים. אני לא אכנס לכל המדרש, אחרי יום הכיפורים, כשאדם מתלבט אם סלחו לו או לא, זה מה שמחרת את בת קול. לך תפתח דף חדש, לך תאמין בעצמך, כי אתה רצוי. מקום אחר שהמדרש כולל רבא מביא, מקורות כרגיל, מי שלא יודע, עולים תמיד לאתר התבוננות. מקור אחר שכולל רבא מביא על פסוק טז, על פרק ט' פסוק ז, אומר ככה, אברהם אבינו, כשהוא נקרא, כשהוא צווה להקריב את בנו, כשהוא צווה להקדת יצחק, אחרי שבוטלה העקדה ואשתו שרה מתה כי היא שמעה על העקדה, אחרי שבוטלה העקדה שבעצם יצאה בת קול ואומרת לו, בא מלאך ואומר לו, אל תשלח ידך אל הנער, הוא התחיל להרגיש לא טוב עם עצמו, הוא התלבט, אולי משהו לא בסדר, אולי לא רצו את הקורבן שלי, אולי לא הזדרזתי מספיק, אולי לא פעלתי כמו שצריך, והוא מתחיל, מתחיל כבר להרגיש עם עצמו כאילו איזה פגם בנפש שלו. היה אברהם מערער, אני אקריא לכם מה, מהמדרש, היה אברהם מערער בליבו ואומר, שמא פסלות, פסול היה בבני, ולא נתקבל, משהו היה פסול בקורבן שרציתי להביא. יצתה בת קול ואמרה לו, אברהם, אברהם, לך אכול בשמחה לחמך, כי כבר רצה אלוקים את מעשיך, הוא רצה את קורבנך. זה שזה לא יצא לפועל, סיבות אחרות. אבל אתה רצוי, והמעשה שלך היה רצוי, והעבודה שלך הייתה רצויה. אל תכניס לעצמך ערעורים שכל הזמן מפילים, זה, זה דבר רווח, אני לא בסדר, משהו עשיתי לא טוב. קשה לי להיות שמח עם עצמי, קשה לי לקבל את עצמי, אני כל הזמן כאילו לא מרוצה ממשהו, משהו לא עשיתי טוב. תהיה מרוצה. תלמד לקבל את עצמך כשלם, תלמד לחייך לעצמך, תלמד לפתוח לעצמך דף חדש, ולהאמין שמה שעשית היה טוב, זאת אומרת... התנאי הראשון הוא לדעת שאני רצוי, ואני רוצה להביא את המקום השלישי שאליו מתייחס אמ, המדרש, והוא אומר ככה, הוא מביא דוגמה של אבא תחנה חסידה, אחד מגדולי החסידים, צדיקים בדורו, שחבילה הייתה מונחת לו, והוא הולך בדרך והוא מוצא מוכה שכין אחד, והמוכה שכין מצוי בפרשת דרכים, והמוכה שכין אומר לו, רבי, תעזור לי, תעזור לי להיכנס לתוך העיר. עכשיו זה ערב שבת, ובערב שבת אסור לטלטל להכניס מרשות הרבים לרשות היחיד, זאת אומרת, שאם... רבי אבא, תחנה, חסידה, רוצה לעזור לאותו מוכה שכין, הוא צריך להשאיר את החבילה שלו בחוץ, ולא לשאת אותה איתה לתוך השבת. החבילה שלו, כל המטלטלים שלו, להשאיר את התיק שלך בחוץ, <laughs> כאילו. ואז הוא אומר, אם אני מניח את החבילה שלי, עונה לו רב אבא, תחנה חסידה, לאותו מוכה שכין, מהיכן התפרנס אני וביתי? ואם אני מניח את מוכה השכין, אני מתחייב בנפשי. איך אני יכול לא לעזור ככה ליהודי שמחכה בחוץ? מה עשה? דילמה לא פשוטה. לקחת את הטרמפ או לא, על חשבון מחיר שאתה משלם. המליך יצר טוב על יצר רע והכניסו למוכה שכין לעיר. לקח בסופו של דבר את האדם, השאיר את החבילה שלו במקום באמצע הדרך, והכניס אותו לתוך העיר, עזר לו להיכנס. אחרי זה, עדיין, למרות שהוא ידע שזה שעת דמדומים. שעת דמדומים, אוקיי, נכנסת שבת. בא ונטל את החבילה, יצא החוצה שוב, נטל את החבילה והכניס אותה שוב לתוך העיר. והיו הכל טמאים, אנשים מסתכלים עליו, זה? אבא תחנה חסידה, הוא מחלל שבת? אחד העניינים בנפש זה הרבה פעמים לא כל כך, אנחנו נשלטים על ידי דעת העולם. ואחד הדברים זה להשתחרר מאיך שחושבים עליי. יחד עם זאת, גם בהלכה, גם במחשבה היהודית, יש הרבה מקום למה שחושבים עליך. אנשים מסתכלים עליך, את ציבור, אתה דמות ציבור, אתה צריך להתנהג בהתאם לאמות מידה מסוימות, גם אם אתה, יש לך כל מיני היתרים. למען יראו איך שרואים אותך, איך שמסתכלים עליך, זה חשוב. וזה התחיל לקנן גם בו. חגע, הם מסתכלים עליי כאילו חיללתי שבת. ואני בעצמו ערער בליבו, אומר המדרש, ואמר, שמא חיללתי שבת. לא הייתי בסדר. באותה שעה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הזריח הקדוש ברוך הוא את החמה. השאיר את החמה במקומה, שלא תהיה שקיעה. ובאותה שעה ערער בליבו ואמר, שמא לא יתקבל זכרי. יצתה בת קול ואמרה לו, לך. אכול בשמחה על לחמך, ושתה בלב טוב יהיה אינך, כי כבר רצה אלוקים את מעשיך, נתקבל שכרך. מה אומר לו בעצם המדרש? תסיר מלבך כל מיני ערעורים שאתה לא בסדר, ושאתה חיללת שבת, ולא רק בגלל המעשה הטוב שעשית, לא רק בגלל שעכשיו זה משחק חדש. עכשיו אתה הופך להיות מציאות חדשה, ולכן עכשיו... תתחיל מחדש, אל תהיה אזוג בעבר. ואמרנו, המבחן הגדול של זה שמישהו הצליח לפתוח לעצמו דף חדש, והצליח לפתוח, להיהפך למציאות חדשה, והצליח לא להיות נשלט על ידי העבר, זה שהוא בתודעה של שמחה. ולכן, אחד העניינים החשובים ביותר, או, או מהות חג סוכות, זה שמחה. אני יודע שאני מוריד את הדברים למטה בתנועה של שחרור, בתנועה של התחדשות, בתנועה של הדברים יכולים להשתנות מכאן והלאה. אני מאמין שהזכיות שלי יכולה להשתנות, אני מאמין שמבחינה עסקית אני אצא מהקושי, מהברוך, מההתמודדות, ואנחנו נפרח ונצליח ונעשה עוד דברים גדולים. אני, אני מאמין ביכולת של הדברים להתחדש, וזה עניין מאוד גדול בנפש. התנאי הראשון אמרנו, להאמין שדבריך רצויים. לא פספס את ההזדמנויות, מעכשיו יש הזדמנויות חדשות. מה שאז על אז על מה שהיה היה, עכשיו יש הזדמנויות חדשות. זה התנאי הראשון, לרצות בזה, לרצות להתחדש, לרצות חיים חדשים. תנאי שני, או, או... עצה שנייה כדי להפך למציאות חדשה ולפתוח את אף חדש, זה ללמוד לשכוח. כוח השכחה יש בו תרפיה מאוד גדולה, וצריך להיזהר ולהשתמש בעדינות במושג שכחה. זאת אומרת, להיות מסוגל להסיח את הדעת כרגע. ממשהו שהוזק אותי בעבר. זה לא אומר ששכחתי אותו לגמרי, זה לא אומר שהוא כבר לא שייך לעולמי, זה אומר שכרגע הוא לא תופס מקום דומיננטי, וכרגע אני לא נותן לו לשלוט בי. אמרנו זה בתחילה, למה? כי כרגע יש לי עניין חדש לעשות ויש לי הזדמנויות חדשות. אומר את זה אדמו"ר הזקן כן, בכמה מקומות, זה המונח שמשתמשים בו, לא משתמשים במונח שכחה, משתמשים במונח להסיח את הדעת. אומר, הרבה פעמים קופצים לי לירורים, פרק כ"ז, למדנו אותו לא מעט פעמים, פעמים,ירורים שאני מתבאס עליהם והם לוקחים אותי לכל מיני מקומות ומאיימים לשלוט בי. הוא אומר, מה פתאום? אל ירה לבבך. אל תתבאס על כל ההרהורים הללו שלוקחים אותך לעבר, או לכל מקומות שעוזקים אותך, או להזדמנויות שפספסת, או למה שעשה בן או בת הזוג שלך, או מה שאתה עשית בעבר. תהיה מסוגל להסיח דעתו מהם. ובכל דחייה ודחייה שמדחר ממחשבתו, כל פעם שאתה מצליח להסיח את הדעת, אתה כאילו גדל, התקף, יסית רע לך. אתה כופה את המקומות הללו שרוצים להשאיר אותך בלי התחדשות. בלי לפתוח דף חדש, ואתה רוצה לפתוח דף חדש, ולכן זה אתגר גדול שאתה צריך לעמוד בו, להיות מסוגל, לזהות את הערעורים הללו, ולא לתת להם מקום, להגיד לא, עכשיו אני רוצה לחיות את הרגע הזה, עכשיו אני רוצה לחיות את ההזדמנויות שניתנו לי, ולא את מה שאזק אותי בעבר. הוא אומר, שכל פעם שאדם מתחיל להיות מסוגל לרצות, להסכים עם זה, זה השלב הראשון, להגיד לעצמי אני מסוגל להסיח את הדעת, אני לא רוצה להיות אזוג במה שקרה. זה קורה לנו גם בדברים קטנים, הרבה פעמים. קניתי משהו לא מתאים, פספסתי משהו, הפסדתי כסף, קטן, גדול, זה, זה, לא יכול לישון עם זה. אמר לי משהו השכן, ולרצות קודם כל לפתוח דף חדש זה לרצות לשכוח קצת מזה. טפל בזה אחר כך, שים את זה בצד, עכשיו זה לא הזמן, עכשיו אני לא מטפל בזה, עכשיו אני לא מתעסק, נכון, קרה 7 באוקטובר, עכשיו אני רוצה לחיות חיים חדשים, נכון, אני, אני לא הרמטכ"ל שעכשיו אחראי על הכנה מחודשת לקראת אה, שמירה על הגבולות, אני אעשה את התפקיד שלי. אז אני לא יכול להרשות לעצמי לפחד מכל דבר, זה חלק מעניין הביטחון, ואני לא יכול להיות, להרשות לעצמי לפחד מאיומים שהיו נכונים אז ואולי היום לא נכונים, כי אני רוצה לישון בביטחון. ואני רוצה לישון בשמחה, ואני רוצה לאהוב את המקום שלי ואת הבית שלי, ולראות את ההזדמנות החדשות, ולהודות על כל מה, לא רק לכאוב את מה שקרה, להודות על כל מה שלא קרה. ככל שנפתחים יותר, uh, מי שמעיין במהדורות החדשות, רואה את ה... מה יכל היה לקרות, כל פעם מתפרסמים דברים חדשים, <laughs> איזה רווח והצלה, שאלה, מקריסת uh, בניינים בתל אביב, דרך, uh, דרך כיבוש כל הגליל. אתה <laughs> אומר, איזה, כאילו... מחיר כואב, בלתי נסבל, אבל זול בהרבה לעומת מה שיכול לקרות. אז יש מקום רגע להגיד, להודות, ולהגיד, טוב, מתחדשים מכאן והלאה, ולומדים, ולהודות על האפשרות לפתוח דף חדש, וללמוד, ואומר את זה האדמו"ר הזקן גם לגבי תאוות ויצרים, ודברים שאני חושב שאני לא יכול בלעדיהם, אתה יכול כל רגע להשתנות, יכול כל רגע לשלוט בעצמך. סליחה, כשאתה רואה מישהו שפתאום... לומד לאכול נכון, כששנים הוא לא אכל נכון, לומד לעשות ספורט, כשלא הזיז את עצמו שנים והזניח את עצמו. או מישהו שלומד להתנהג, מפסיק להיות בהמה, מפסיק להיות אדם אגוצנטרי כל כך. זה מפעים לב, הוא התחדש, הוא בעצם פתח לעצמו דף חדש. הוא האמין בעצמו והוא שכח את מה שהוא היה, לא נתן לעבר את זה שככה היינו רגילים לאכול. טוב, פעם ככה אכלנו, היום כבר לא אוכלים ככה. פעם ככה היינו נוהגים, היום כבר לא. לא נתן לעבר לשלוט בו. לא נתן לזיכרונות לשלוט בו, אסיח את הדעת ממנו לגמרי. לפעמים אתה יכול להיזכר, אבל לא בזמן שזה עוזק אותי. וזה חשוב לפעמים להיזכר, ויש דברים שאסור לשכוח, אבל אסור לתת לזה לשלוט לי בנפש. אני לא, אני אקח את זה לאקסטרים, אני לא יכול לחיות כמו ניצול שואה, למרות שאני רוצה לזכור כל הזמן את השואה, את מה שעשו לנו, אבל אני לא יכול לחיות בימינו כמו ניצול שואה. אני היום צריך תודעת שפע, ותודעת הרחבה, ותודעת הצלחה. אני לא יכול לחיות... כשאדם מרוויח פי חמש מה שהוא שהורוויח כשהוא היה צעיר, לחיות כמו שהוא שהורוויח כשהוא היה צעיר, עם אותם פחדים ואותם חרדות. <laughs> כאילו אתה צריך לפתוח דף חדש. לפתוח דף חדש פותח ההזדמנויות חדשות כמו שאמרנו. למה? כי אחרת כשאתה אזוג בעבר, אתה עדיין, אתה לא בגטו ורשה. שחרר. כאילו, תלמד. נכון שיש דברים שצריך לזכור, ויש כאב גדול שנשאר, אבל עכשיו המציאות קוראת לי לפתוח דף חדש, אמרנו. ואז עוד כותב אדמו"ר הזקן, ש... המאבק בה, עם הסכת הדעת זה לא מאבק, זה לא מלחמה עם מחשבות כמו שהרבה פעמים אנשים טועים. אני מחזיר אתכם להסדרות על מחשבות, כי אם להניע את המחשבה ולהעתיקה לעניינים אחרים, לבחור להתבונן בדברים המוארים יותר בחיים שלי. ובכלל, זו השיטה העיקרית של תורת הנפש ביהדות על פי חסידות. שיטה העיקרית אומרת שאני לא כל כך עוסק בחסרונות, בהיעדר, בנפילות, בקשיים שלי, אלא אני עוסק יותר במה? באור החדש. במעלות, בהזדמנויות, בדף החדש שאני פותח, שם אני מונח יותר. גם אם לא השתנתי לגמרי, אני חושב בתוך מערכת זוגית, אני פחות עוסק בפתרון בעיות, כי אז אני לא אצא מזה, אלא יותר אני עוסק באיך אני מרומם את המערכת הזוגית, איך אני מגביה, איך אני, אני מגביה את הקשר, מכניס לעצמו, לתוך הקשר אור חדש, אור חדש ומרומם, שממילא מטפל ומתקן את הבעיות בדרך ממילא. בדרך כלל ממילא אני משתנה. זאת אומרת, זה לא שאני עושה על זה עבודה כל כך קשה בלי, לפתור בעיות. אלא הכנסתי אור חדש, ממילא כבר יש לי תשובות ושינוי תודעה ושינוי זווית התבוננות, שממילא אנחנו מתחדשים בתוך הקשר והקשר נראה משהו אחר. ונקודה אחרונה, שהיא לא פחות חשובה, דיברנו על אמ, להסיח את הדעת מעניינים לא רצויים, ודיברנו על זה שאני רצוי ולהבין את זה. שאני רצוי ונפתח לי, אחרי יום הכיפורים נפתחת לי דלת חדשה ואני יכול להפך למציאות חדשה, הקדוש ברוך הוא אומר לי, קח את היד, בוא, לך, קדימה, אל תישן, לך, אני איתך, נתתי לך, נתתי לך, לך שנה חדשה, אם לא השפע, אם לא ההזדמנויות, <laughs> ما, מה אתה רוצה? לא לעשות כלום עם כל השפע שאני נותן לך, עם, ה, עם, ה, עם, ה, עם השפע הגשמי והשפע הרוחני, תשתמש בו, תנצל אותו כדי לצמוח. והדבר האחרון שאפשר אולי להזכיר זה כדי שאני אהפך להזדמנות, כדי שאני אהפך למציאות חדשה ואני אפתח לעצמי דף חדש, צריך להתאמץ גם לראות באנשים אחרים את ה... לראות אותם ככאלה שיכולים להפך למציאות חדשה, ככאלה שפותחים לעצמם דף חדש. מה הכוונה? הרבה פעמים אנחנו חושבים בגבולות, בקטלוג. זה עוזר לי להבין מאוד מהר את המציאות. זה כמו זיכרון מטמון במחשב. שבמקום להעלות כל פעם מחדש את הדפים שכבר גלשתי בהם, הוא מעלה זיכרון מהיר כזה של משהו קרה, אבל אם יש שינוי הוא לא שם לב לזה, תלוי בהגדרות, אבל באופן כללי. זאת אומרת, זיכרון מתמיד עוזר לי לקצר טווח, אני מקטלג דברים, ככה אני מבין את המציאות מהר. <laughs> אנחנו מוגבלים בחשיבה שלנו, ביכולות שלנו, אנחנו צריכים כלים שיעזרו לנו בהגבלה. אבל מה הבעיה? שכשקטלגתי מישהו, לא נתתי לו עצמו הזדמנות להשתנות ולהתפתח. ולהפך למציאות חדשה. אם אני מקטלג את אשתי או את הילדים שלי, אני תמיד סוגר עליהם, אה, אתה ככה, אתה לא תצליח, אתה לא תעשה. ואני לא רואה אותם ככאלה, ואז ממילא אני גם מקטין אותם. אבל הבעיה היא שלי, שבסוף אני כל כך מופתע שהם הצליחו. ואם אני רוצה להפוך בעצמי למציאות חדשה, אני צריך להשתדל מאוד לא לקטלג אנשים, אלא לראות אותם, לתת להם את ההזדמנות להפך בעצמה למציאות חדשה. ואתה רואה את זה כל יום, אמרנו בספורט, בהתפתחות רוחנית, בתובנות, שפתאום האדם מבין על עצמו ועל החיים דברים, פתאום למד, וואו, איך הוא עף, מה הוא נהיה. <laughs> כשאתה מקטין אותו, אתה מאבד את ההתפתחות שהאדם הזה חווה, ואת מה שהוא יכול עכשיו לתת לך. ולכן, אם אני רוצה להפך למציאות חדשה, אני צריך ללמוד גם הרבה פעמים, לפעמים צריך להשתמש בקטלוג, כי זה עוזר לי להבין מהר מציאות, אבל גם לפעמים לשחרר אותה, ולתת לאנשים להפתיע. להפך למציאות חדשה, לפתוח דף חדש ולהתנהג אליהם ככאלה ולדבר כך. אוקיי, התבוננות יומית, אמרנו, מוזמנים להצטרף לערוץ ספוטיפיי יוטיוב וכמובן לשתף ולהשתמע בהתבוננות היומית הבאה.